שלום לכם, קוראים לי דורון יניב, אני רואה חשבון ומתעסק בקנייה ומכירה של חברות בנייה ובהשגת רישיון של קבלן רשום ברשם הקבלנים. עקב העיסוק שלי, כמעט כל יום אני מקבל טלפון מאנשים שמתעניינים בקנייה של חברות עם סיווג גבוה, סיווג ג'3, ג'4, ג'5. וכמעט כל יום אני שומע על מישהו שהציעו לו איזה מציאה חברה עם סיווג גבוה במחיר, איך להגיד, מגוחך. רק היום הגיע אליי לקוח, אומר לי שהציעו לו חברה ותיקה עם סיווג ג'4 במחיר 400,000 שקל. אני אומר לו, תגיד לי, מה, אתה רציני? אין כאלה דברים. אם הציעו לך במחיר כזה, שזה בקושי חצי מהמחיר הרגיל שחברות כאלה נמכרות, כנראה יש משהו דפוק. הוא אומר לי, לא, תשמע, אולי זה מציאה. אני אומר לו, אני לא מבין את העניין הזה. אתה הולך לקנות חברה מישראלי, עוסק בבנייה, הוא בא לחברה בערך 10 שנים, הוא יודע בדיוק מה נעשה בענף, הוא יודע בדיוק מה המחירים, כמה חברה כזאת נקייה ומסודרת, כמה היא שווה. למה שהוא ימכור לך את החברה הזאת בחצי מהמחיר שלה? הרי ברור שהוא ניסה וינסה למכור אותה במחיר המלא. כשהוא יבין שאף אחד לא מוכן לשלם לו את המחיר הזה בגלל שהחברה תפוקה, אז הוא יוריד את זה עד למשהו שמישהו יסכים לבלוע אותה. ואני שואל תמיד אנשים דבר כזה, הייתם הולכים לקנות רכב, המחיר מחירון של הרכב הוא 120,000 שקל. אתם מצלצלים למוכר, שואלים אותו, אוקיי, כמה עולה הרכב? הוא אומר לכם, 70,000 שקל. אז מה אתם אומרים? וואי, מציעה, בוא נביא את ה-70,000, נקנה אותה לפני שמישהו אחר? לא! אתה יודע, זה ישראלי. אם הוא אומר לך 70,000, המכונית בקושי שווה 50. משהו דפוק בה. כי אם היא הייתה מכונית פיקס, כמה הוא היה מבקש? נכון, 120,000 שקל. למה ההיגיון הבריא הזה לא עובד אצל אנשים שהולכים להוציא מאות אלפי שקלים או מיליונים? למה הם חושבים שפה הם ימצאו איזה מציאה מאיזה פרייר שלא מבין ולא יודע שהחברה שלו שווה פי 2 או פי 3 ממה שהוא מציע? אתם לא מבינים, מי שפרייר זה אתם. אם אתם בכלל חושבים שיכול להיות כזה דבר. בגלל זה אני מציע לכם להפסיק לרדוף אחרי מציאות. מי שיש לו חברה טובה, נקייה, מוכר אותה במחיר ריאלי, וכדאי לכם לקנות אותה במחיר הזה, ולא להסתבך אחר כך עם כל מיני דברים שאתם לא יודעים מאיפה יגיעו לכם. בתור דוגמה, אותה חברה שהוצאה למחירה ב-400,000 שקל, יש עליה תביעה משפטית בסדר גודל של 4.5 מיליון שקל. נו, אז מה, כמה חברה כזאת שווה? תחשבו לבד. בא לכם להשיג חברה קבלנית עם רישיון גבוה, נורמלית, תרימו טלפון, הישיר שלי הוא 0522 44 31 30, ושיהיה בכל מקרה בהצלחה.